אה, כן, בטח לא דף רגע, אני יכול לעבוד אתכם, רואים? תראה כולכם פה רנק 20 אלף, רואים? כן, הייתי אילו. כן, אני לכם טרולים חמודים. איי, איזה לדי כפות. בואי את הסקנר. בוא, אני עושה סקן לצ'נק, בוא נראה. צ'נק, בוא לפה. צ'נק, בוא לפה, צ'נק. בוא נראה. צ'נק אינפקטד, איך שהוא אינפקטד? אינוסנט אחי, איזה פריים. לא, הוא לא, הוא לא, הוא לא, הוא לא, הוא לא, הוא לא אינפקטד, הוא לא אינפקטד. נינו עושה פריים, נינו עושה פריים. זה הוא ורייצ'ל. הוא עושה טלפורט. כן, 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 בואו נעשה לו. אה, ראיתי אותו. זה, זה, איך קוראים לו, איך, פאק, שרדתי את השם שלו. זה נינו, זה נינו. איך קוראים לבן אדם הזה? לא, זה לא הוא. איפה הוא? לא. ראיתי איזה בן אדם שותה דם, לא יודע מי זה, לא ראיתי את השם. אני אלך, אני אלך לראות, אני אלך לראות, אני אעשה לך סטרים סטייפ כל משחק. אוי. אוי. כן, באמת שאני הולך עליך. תשלח. פעם שנייה שאני יוצא איתך, נברסו. דורון עכשיו מתקשר אליי, כי הוא רואה שבטח המשחק בדסית. גיא. למה שאני רץ אליך נקבל דאזו? אה! היא מלא! היא מלא! אימא לנבהלתי אחוז שילינג. גיא, אני יוצא שנייה. רגע, אני יוצא שנייה כי...